שלום, שמי עמית ואני יצרתי את הפעילות המרוץ לברז, פעילות שמיועדת לכיתות הגבוהות של היסודי ולחטיבת הביניים, ואני רוצה להסביר לכם בקצרה איך להשתמש בערכה. באתר אתם תמצאו שני קבצים, אחד שמיועד להדפסה ואחד להקרנה. אנחנו נתחיל מהקובץ שמיועד להדפסה ונראה איך להתארגן לקראת הפעילות. השקופית הראשונה צריך להדפיס אותה 3 פעמים כדי שיהיו בידיכם 6 מעטפות. אתם תזדקקו ל-5 והשישית תהיה מיותרת. לאחר מכן יש להדפיס את שאר השקופיות שהן בעצם החידות ודף התשובות. דף התשובות נשאר אצל המורה ויש 5 חידות. את החידות צריך לקפל כמו מכתב ולשדך מהצד השני של המעטפה. ואת כל זה צריך לעשות כמספר הקבוצות שיש לכם בכיתה. כלומר על השולחן שלכם יהיו 5 מעטפות לכל קבוצה. ולכל מעטפה משודכת חידה אחרת. בתחילת הפעילות אתם נותנים לכל קבוצה את המעטפה הראשונה. הם חוזרים לקבוצה, פותרים את החידה, ולאחר שפתרו את החידה, הם מביאים לכם את דף החידה עם הפתרון. אם הפתרון הוא נכון, אתם מביאים להם את המעטפה השנייה של הקבוצה שלהם. הקבוצה הראשונה שמסיימת את כל המעטפות היא הקבוצה הזוכה. למרות שיש דף תשובות בסוף, אנחנו נעבור בקצרה על החידות עצמם ואני אסביר לכם אותן. בחידה הראשונה של סוגי קביעות צריך לחשוף את האותיות לפי הטבלה שיש פה, כלומר 1 ירוק זה א', 2 צהוב זה ש', ולאחר מכן לרשום לפי סדר את האותיות שמוקפות במלבנים, ואנחנו נקבל את הכלל שימו לב. בחידה השנייה צריך בשלב ראשון לסדר את החלקים של הפאזל, כאן למשל יהיה את האות S, כאן תהיה האות K, כאן תהיה האות I לפי החלקים של הפאזל וכאן תהיה האות N. הקוד שמתקבל הוא לפי דרגת הקביעות, כלומר 4 מתייחס לדרגה מספר 4. האות הראשונה תהיה של דרגה מספר 4 שהיא בעצם S. אחר כך דרגה מספר 2 שזה K. אחר כך דרגה מספר 3 I. והדרגה האחרונה, דרגה מספר 1 N. את המילה סקין, שזה הפתרון לחידה הזאת. החידה הבאה עוסקת בקביעות שמש והיא חידה חשבונית. צריך לגלות כמה שווה כל איור. השמש שווה 10, קרם הגנה 1 שווה 4, הכובע שווה 6, ושימו לב, בתרגיל האחרון יש פה כפל, ופה יש שמש עם כובע, ויוצא שילד שווה 32. ילד עם כובע ועם קרם הגנה, כתוב לכם למטה שהוא שווה 42. החידה הבאה עוסקת בקביעות בבית. צריך לסרוק פה את ה-QR ולצפות בסרטון, שבו בעצם מדברים על ארבעת הכללים איך למנוע קביעות בבית. והקוד המספרי שמתקבל הוא בהתאם לצבעים. אתם שמים לב שהכלל הראשון הוא בצבע צהוב, ובבית מתחבא הספרה 7 בצבע צהוב. לכן הספרה הראשונה תהיה 7. הכלל השני הוא ירוק, 8, אדום, 0, וכחול 1. יש פה שני מספרי 1 הפוכים. לכן הקוד יהיה 7801 או 78011. החידה האחרונה היא חידה שקשורה בקביעות כימיות. יש פה חידת תנאים שצריך לקיים את כל התנאים שרשומים פה. יש רק סדר אחד שעומד בכל התנאים שרשומים פה והוא הסדר הזה. ירוק, סגול, צהוב, כתום וכחול. תחילת הפעילות מתרחשת עם הקובץ להקרנה. אתם פותחים את הקובץ להקרנה ומציגים רק את השקופית הראשונה. מסבירים לילדים שהפעילות היא בנושא מניעת קביעות, אומרים להם שמיד הם ישחקו במשחק תחרותי בין הקבוצות, אבל לפני כן מציגים את השאלה מה הטיפול הנכון למניעת קביעה. הילדים ישתפו בכל מיני דרכים לטיפול בקביעה, לפי ידיעתם, ולבסוף אתם עוברים את השקופית לשקופית הבאה ואומרים שהטיפול הנכון בקביעה היא מים זורמים פושרים. פשוט לעמוד מתחת לברז עם מים זורמים פושרים במשך רבע שעה. את השקופית הזאת אתם משאירים ואז עוברים להסביר להם את הפעילות של המרוץ לברז, כפי שהסברתי לכם קודם לכן. זהו, בדף התשובות מופיע הטלפון שלי. בכל שאלה אשמח לעזור, וואטסאפ או טלפון, תרגישו חופשי. שיהיה לכם בהצלחה.